שלום רב, כבוד ראש העיר קפנג, מיסטר לי ותושבי העיר. בשם תושבי קריית מוצקין ובשמי, אני רוצה לברך אתכם בפתיחת פסטיבל הקריזנטמות התרבותי והמסורתי שלכם, ולאחל לכם הצלחה רבה, בריאות והמשך ידידות יפה בין הערים שלנו. אני מקווה שבקרוב תסתיים תקופת הקורונה ונוכל לחזור לחיים שגרתיים ולהיפגש פנים אל פנים.